עוזי, הנה המקלחת שלי, והברווזים, וכאן זה השירותים, ופה יש לי מין ארון נעליים, מגבות, ופה יש עוד כל מיני דברים שאני מאחסנת. וזו הדירה מהקצה. כאן יש לי עוד ארון. פה זה הפינת אוכל. הבאסה היחידה שאין לי סלון. כאילו אני יכולה לדחוף את זה, אבל לא רוצה סתם להעמיס שזה יהיה צפוף. כאן יש לי עוד ארון. וכאן זה הטלוויזיה. וזו המיטה שלי. ואתה רואה יש הפרדה כאילו מהמטבח לסלון, ופה יש לי עוד ארון. וזו הדירה מהצד השני. וזהו. ביי.